טוב, יש לנו כאן משחק בין אלמוג לדניאל, כשדניאל שחור ואלמוג לבן. בואו נתחיל. השחור ישחק את הפתיחה הסינית. לבן נגיב במהלך קצת משונה. בדרך כלל רואים את לבן מנסה למנוע משחור להשיג מויו בצורה כזאת, או להיכנס לפה. קצת משונה, אבל לא יכול להגיד שזה טעות. במהלך של שחור הוא כבר כן טעות לדעתי, כי בתור שחור כשמשחקים את הסינית המטרה היא ליצור מויו, או בצד שמאל, בצורה כזאת, או ישר כאן, או בצד ימין, בצורה כזאת. בגלל שאנחנו משחקים כאן, לא רק שאנחנו לא יוצרים מויו, למען יש צורך מאוד מאוד קלה עכשיו למנוע משחור להשיג את המויו. בגלל האבן ב-D14 פתאום מהלך הזה פחות טוב, ולשחור יש כבר קבוצה חדשה. זה העונש שלדעתי צריך לשחק כאן. כל זה לבן פשוט להתעלם. זה פחות טוב, אני חושב שעדיין לבן מוביל, הייתה דרך יותר טובה. E17 זה מהלך שהוא לא אופטימלי. שרוצה לשחק פה D6 ולמשל את הווריאציה הזאת, פה שחור לא להתעלם, או רק לדוגמה את הווריאציה הזאת. אחרי שאנחנו משחקים את זה, אנחנו נותנים לבן את האפשרות לשחק את האבלנש. באמת זה יותר מצב מאוד מסובך פה, שלא בגלל יודע איך הוא ייגמר. כי בשלב הזה מאוד מאוד קשה למצוא את המהלך הנכון ללבן. אני חושב שאנחנו פשוט משחקים כאן, אז עולים. יכול להיות שזה הווריאציה הכי טובה, אולי אפילו בלי החילוף הזה, אולי פשוט אפשר לקפוץ. אולי שזה נותן לשחור את האפשרות להתחבר, אבל אז עולים טוב. זה לא כל כך טוב. אולי את החילוף הזה. אולי אפילו לשחק כאן, ואז להתקיף את האבן השחורה. יכול להיות שזה הדבר הכי טוב בשביל לשחק פה. כל זה למה לשחק את הווריאציה הרגילה. פה אגב שחור צריך לשחק D5 ושזה יותר אגרסיבי. שחור צריך לשחק משהו יותר אגרסיבי, לשחק H5. וזה נראה כמו אוברפליי, אבל מאוד מאוד קשה להניש את זה האמת. בשלב הזה אני חושב שמה שקרה במשחק זה שלבן ישחק C6 ושחור המשיך להתקיף. ופה היה לי מאוד קשה לי מאוד למצוא מהלך שהוא טוב ללבן. לבן ישחק פה, זה היה לא כל כך טוב, אני חשבתי על זה, ב-E7. אבל גם פה, הצורה של לבן בסופו של דבר היא לא ממש גבוהה. ככה שמאוד קשה לצאת פה. אני חשבתי שאולי לבן יכול פשוט לשחק E7 פה. זה אומר, אם שחור קופץ, אנחנו יכולים לשחק את המהלך הזה, שמפריד, וגם יוצא מקום לעיניים. אם לא נשחק פה, אנחנו יכולים פשוט להמשיך לכאן, להמשיך לכאן, לאן שבא לנו. כן, פה לדעתי כמובן חייב להמשיך עוד אחד. זה קצת כואב, אולי שחור יתחיל מזה. וגם, אני רוצה ללבן צורה ממש מגעילה. אני חושב שזה עדיף פשוט לשחק כאן, כי פה שחור יכול לשחק חנה, וסיכוי לא רע שלבן פשוט ימות פה. או שהוא ימות, או שנשיג לפחות הרבה השפעה. לבן אבן, אולי עין אחת פה. בכל זאת שתי עיניים. בוא נראה יש דרך יותר טובה. שחור. פה אולי. זה כבר נותן לשחור הרבה מאוד השפעה. שחור פשוט שיחק כאן, שזה לא עושה הרבה נקודות, אבל זה אולי קצת יוצר לחץ על הכבינה, אבל זה פחות טוב לדעתי מאשר להתקיף.
ולבן באמת יצא החוצה. פה יכול להיות שלבן יכול לשחק את ההאנה, כי אם שחור דוחף, בסופו של דבר הוא יהיה חייב לחזור להגן על הקבוצה הזאת איכשהו. במהלך הזה, או אפילו לא בדיוק... היום שבעיה שלבן מקבלת B6 בסנטה, ושחור מגיב, אז יש פה הרבה מאוד דברים בפינה לעשות. למשל, זה לדעתי כה. או דאבל כה. כן, כרגע זה דאבל כה. וגם אגב, דאבל כה בשלב כזה במשחק יכול מאוד לעזור ללבן ברגע שיש לנסות ליצור קול במקום אחר על הלוח. אבל יש פה בעיה ששחור, ללבן ממשיך לדחוף, אז יש כאן הרבה בעיות לשחור. וגם שאחרי כל זה הוא יכול לשחק את ההאנה. פה זה מהלך נחמד מההרצאה שלי, באמת. זה יפה שלבן, במקום לשחק את המהלך הזה, שנותן לשחור להמשיך להתקיף, הוא שיחק אחד פחות, כדי שיהיה יותר קשה להתקיף אותו אחר כך. אבל, לדעתי המהלך שהכי גדול על הלוח כאן זה בכלל לשחק D18. אם לא משחקים D18, שחור יש דרך להתקיף את לבן, מאוד באגרסיביות. דוגמה. ככה. גם גנבנו את הפינה וגם לבן אין עיניים. פה שחור לשחק פה במקום. אני אשחק את זה. זה מהלך שהוא לדעתי לא מספיק טוב. גם שהוא... ברגע ששחור כבר כל כך סולידי באזור, אז אין לו מה לחפש פה, אנחנו רוצים להתרחק כמה שיותר מקבוצות סולידיות. כן, דבר ראשון צריך להגן על הפינה, דבר שני אנחנו רוצים להוסיף מהלך פה. טוב, האמת לא, יכול להיות שבגלל שיש פה קבוצה חלשה ללבן, אנחנו כן נרצה לעזור לה. אבל אם אנחנו רוצים אולי פשוט לקפוץ אז עדיף. המהלך הזה עוזר יותר ללבן מאשר לשחור, כי לשחור אין שום סיכוי ליצור כאן שטח, כאילו מוי או משהו כזה. כל האבנים שלו פה ממש נמוכות, אז הוא בסך הכל עוזר ללבן לסגור שטח בשורה החמישית. זה מהלך לא כל כך טוב. ואני אגיד בצורה לא אופטימלית, אבל זה עדיין בסדר. רוצה ששחור להשיג את זה בסנטה. כאן שוב פעם, שחור צריך פשוט להיכנס לפינה. עוד הוא משחק את זה. לא, את זה. ולבן צריך להגן. הוא מגן בצורה לא כך אופטימלית. כי פה יש עדיין הרבה מאוד אג'י. דוגמה עם המהלך הזה. אם לבן מגיב כאן. כבר יש לנו פה פה. לא כל כך, שאנחנו לא חייבים לשחק את פה בגלל שאתה חתך פה. יכול שאנחנו יכולים לשחק פשוט מה שנותן לנו אחר בליברטיז. נניח זה, ולבן יהיה חייב לחזור. אנחנו מגינים. ככה ש... לבן יהיה חייב לשחק מפה אני מניח. אז... יכול להיות שזה הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לשחק. וגם טוב לשחור. יכול להיות שאנחנו יכולים לשחק את ההאנה. אם אנחנו יכולים לשחק את ההאנה הזה זה יהיה בכלל טוב. בגלל החתך פה, יכול מאוד להיות שלבן לא יוכל להמשיך את הוא חייב להגן מהחתך. אז אנחנו יכולים להתחבר וגם לגנוב את הפינה. כך שבתור לבן, אני פשוט משחק כאן. במקום המהלך הזה אני חושב שעדיף פשוט לקפוץ למעלה
ואז אם לבן משחק משהו במאזר, אז אנחנו פשוט מגנים. יכולים גם אולי לדחוף. יוון מגיב פשוט פעם, יכולים לפלוש בפינה. מה שכן, העניין הוא שכרגע שחור לא יכול להתחבר מלמטה בגלל משהו מהסוג הזה, אבל אם שחור משיג עוד אבן באזור, כרגע הוא לא יכול להתחבר, אבל אם אנחנו פשוט מתעלמים ולבן נשחק משהו בסגנון הזה, אז אנחנו יכולים להתחבר. ככה שאולי אפשר לעשות גם תנוקי בשלב הזה. אוקיי, החילוף הזה מאוד טוב ללבן, בגלל שעכשיו כל מה שהראיתי בפינה מקודם כבר לא כך תקף, והדבר הכי טוב שלדעתי שחור יכול להשיג זה משהו בסגנון הזה. זה פחות טוב כבר. מלאך שהוא די קטן. המלאך הזה פשוט הוא לא עושה הרבה, הסיבה היא שזה אולי נראה כאילו שיכול להשיג מויו, אבל אין לו באמת מלאך שיכול לסגור את זה. כל עוד אין להריב שלך מלאך אחד שיכול לסגור את המויו, זה לא דחוף לשחק פה. זה כאילו, זה אפילו לא, אי אפשר לקרוא את זה מויו, כי אפילו אם שיכול משיג את כל זה, זה כלום, זה כמה זה? 15, פחות מ-20 נקודות. עכשיו בשביל לסגור את זה, שחור צריך לפחות עוד שני מהלכים. וגם מה, זה יכולים להתחיל לנגוס לו בשני הצדדים. זה לא יישאר פה הרבה. מה שהמהלך הזה לא כל כך טוב. עכשיו, אני לא מבין למה לבן שחק כזה, אני חושב שפשוט הוא מפחד מהחתך פה. העניין הוא שיש אליו, בגלל שיש פה מלא אבנים נמוכות, אנחנו יכולים לנסות לנצל אותן ולהשיג פורסינג מובס, נגיד משהו בסגנון הזה, פתאום יוצא לנו דאבל אטרי. זה מסובך, אבל מערכים מהסוג הזה צריכים לתת לנו לתפוס או את האבן הזאת או את האבן הזאת, אפשר גם מצד שני לנסות משהו. כל מיני דברים. פתאום לתפוס את האבן הזאת. אחרי החילוף הזה לפחות. כך שאין מה לפחד מהחתך הזה. עכשיו כאן גם החתך הזה הוא אוברפליי לדעתי, מאותה סיבה בדיוק. בגלל דברים מהסוג הזה, שייתנו לנו לתפוס את האבן הזאת. אבל לבן פשוט שיחק, נתן לשחור להתחזק, כמו שעדיין יש פה הרבה מאוד אג'י. ככה זה קצת לא ברור לי, אני חושב שבתור שחור הייתי פשוט מגן כאן. המהלך הזה נותן אפילו יותר סיכוי ללבן לחיות. יש הרבה אג'י באזור, וזה סנטה. זה לא פשוט לשחור בכלל. לבן יכול לחיות פה מאוד בקלות. אם בא לו. שהוא לא חייב אפילו את זה. וגם יש הרבה אג'י. בכל מקרה, המהלך הזה הוא מאוד מאוד בעייתי ללבן בגלל שהוא הוריד לעצמו המון חירויות. לא עכשיו רק אולי 4 חירויות. מקודם היה לו הרבה יותר חירויות. שאם הוא פשוט ממשיך כאן, לדוגמה עשה את החילוף הזה גם מקודם, אז הוא יכול, דבר ראשון הוא יכול לעשות את האטרי הזה. מקודם הוא לא יכל כי זה היה האטרי הלבן. הוא יכול לשחק את זה. וכאן עוד שהוא יכול פשוט לתפוס את שחור ברשת. בוא נראה. אם הוא יכול לתפוס ברשת? כן, עושה רושם שהוא יכול. עכשיו הוא לא יכול לעשות את זה מקודם בגלל שכל הליברטי זה שלבן הלכו ואז נראה את זה. שלבן עכשיו רק משהו כמו, לא יודע, פחות אולי 4 ליברטיז, וזה יגיע למצב בשלב הזה אם היה לו יותר ליברטיז בכלל מאוד בקלות לתפוס את זה. 4 ליברטיז, תפוי,
אם היה ככה שחור מנצח את הליברטי רייס, הוא לא היה מנצח אותו בלי החילופים האלה. ואז המשחק היה גמור פחות או יותר. רגע, רגע. אם לבן משחק פה, אז שחור נאכל, לא? כן? לא סתם נאכל, הוא נאכל אפילו כלילות. ואנחנו נתעלם פה אפילו. אחרי החילוף הזה. או שהוא לא עשה אותו. עכשיו, אני מניח שהוא עדיין יכול לשחק את החילוף, עכשיו זה פחות טוב אבל בגלל ששחור יכול להרוג את האבנים על ידי בקלות, אולי אפילו במהלך הזה אין מה לשחק. טוב, הגיוני. לדעתי, אולי יכול לשחק K2 ואז שחור חייב לשחק פה ולהתחבר ואז לבן יכול לפחות לחיות עם האבנים האלה. זה עדיף לו. אני חושב שהמהלך הזה היה הורג הרבה יותר בקלות את לבן. בסופו של דבר הוא מת גם ככה. לא נראה כמו משהו שעובד הדבר הזה. כן, טוב. יכול להתחבר. טוב, אני מניח שהגענו לאנד גיים פה. שאנד גיים אין לי יותר מדי מה להגיד. בעיקר עניין של ניסיון. וואו, גדול מדי. חייבים להגן פה. רגע. איפה את האבנים האלה? הבנתי. אז אם לבן רוצה לחתוך אותם, למה שהוא לא יחתוך ככה? עכשיו, הוא גם יכול לחתוך את האבנים האלה וגם להציל את אלה, אין לשחור שום דרך לתפוס אותם עכשיו. זה הרבה יותר טוב. כן, זה כבר חילוף. זה לא יכול להיות חילוף. אוקיי. טוב. המשחק נגמר בחצי נקודה הבנתי. לטובת דניאל, נראה לי. טוב, משחק טוב סך הכל. וזהו.